שלום וברוכים הבאים לשיחת הוועידה של להב גלעד. לידיעתכם, כל משתתפי השיחה נמצאים על מצב מיוט. אתם מוזמנים לשלוח שאלות לאורך כל השיחה דרך לשונית ה-Q&A ונתייחס אליהן בסיום המצגת. נמצאים איתנו מר אבי לוי, בעל השליטה ויו"ר החברה, מר אילי קרוז'נסקי, מנכ"ל החברה, מר שלמה פדידה, סמנכ"ל הכספים, ומר דותן אלנתן, סמנכ"ל ייעוץ משפטי. לפני שאני מעביר, ולבנה, יועצת המשפטית. לפני שאני מעביר את השיחה לאבי, ברצוני לציין כי מלבד נתונים או תוצאות היסטוריות שימסרו, נתונים שימסרו בשיחה זו עשויים לכלול תחזיות, אומדנים והערכות המתייחסים לאירועים עתידיים שהתממשותם אינם ודאית ואינה בשליטת החברה. תוצאותיה של החברה עלולות להיות שונות באופן מהותי בשל גורמים שונים, סיכונים ואי ודאות, כפי שמפורט בדיווחי החברה לרשויות. אבי, בבקשה. בוקר טוב, מה שלומכם? היה לנו רבעון, וואו, אחד הגדולים והפעילים ביותר בתולדותינו. יש לנו יעד להמשיך ולהתקדם. אנחנו תכף נעבור איתכם על כל מה שעשינו ברבעון הזה ומה אנחנו צופים לעשות ברבעונים הבאים. אז התעודה שלנו, אנחנו נסחרים היום כבר על 3.6 מיליארד שקל, הון עצמי 1.5 מיליארד. אנחנו כל הזמן מדברים על המינוף שלנו. שימו לב, יחס ה-LTV שלנו השתפר דרמטית, ואנחנו פחות מ-40% ב-LTV שלנו. יחס ההון העצמי ההון העצמי כבר מהווה 46% מסך כל המאזן. אם נסתכל על התשואה, על ההון, אנחנו מדברים על שנה קודמת, על תשואה של 17.7%. בהחלט יפה. אנחנו נמצאים עם דירוג של A2 במדרוג, באופק חיובי, בהחלט מצפים לעליית הדירוג, אבל את הדבר הזה מדרוג יצטרכו להחליט בעתיד הקרוב מאוד. אז אם אנחנו רואים את הנתונים המספריים של הרבעון האחרון, אנחנו רואים עלייה יפה מאוד בכל רבעון, משנה לשנה בהכנסות, עלייה ברווח הנקי, עלייה בהון עצמי, גם נתוני שנה מלאה. אנחנו רואים גידולים יפים מאוד בהכנסות, מלפני שנתיים מ-550 מיליון, אנחנו את שנה קודמת סיימנו כמעט ב-800 מיליון שקל הכנסות. הרווח הנקי לפני שנתיים עמד על 96 מיליון, את השנה האחרונה סיימנו עם 212, את הרבעון הזה סיימנו עם 21 מיליון שקל רווח. סך כל ההון העצמי שלנו שואף ל1.5 מיליארד שקל. אז מה היה לנו ברבעון הזה? אחד הדברים המאוד משמעותיים זה הכניסה של להב למדד 125 ותל אביב 90. אנחנו גם ביצענו מהלכים של הקצאות פרטיות למוסדיים בהיקף של 220 מיליון שקל. השתתפו בזה כל הגופים הגדולים במשק, ויש להם עוד אופציה של עוד 10,000 כתבי אופציה שאמורים להכניס לחברה עוד 120 מיליון שקל בעוד כשנה מהיום. אז אנחנו ממשיכים למרות הדברים הגדולים שאנחנו תכף נספר עליהם שאנחנו מבצעים. ביצענו במהלך הרבעון האחרון את ליבת העסקים שלנו, אנחנו לא מזניחים ואנחנו ממשיכים בגידול בפורטפוליו שלנו. רכשנו 4 נכסים חדשים ומכרנו נכס אחד. היום דיווחנו על מחירה של נכס בסכום של 7 מיליון יורו, נכס שנרכש לפני 7 שנים ב3 מיליון יורו, ואם אנחנו מסתכלים, התשואה להון העצמי על פני 7 שנים הסתכמה בכמעט 76% לשנה. אז אנחנו ממשיכים לגדול, וכיום יש לנו 130 נכסים, ואנחנו תכף נראה את זה בהמשך. אנחנו בגרמניה מאוד מאוד פעילים, ויש לנו מערכת יחסים מאוד ענפה עם הסוחרים שלנו, ואחד הסוחרים הגדולים שלנו זה חברת אדקה. חברת אדקה זה חברת סופרמרקטים ו-do it yourself מהגדולות ביותר באירופה. אנחנו חתמנו איתם על הקמה ורכישה של מתקנים פוטו-וולטאיים על הגגות של הסופרמרקט שלהם. אנחנו מדברים על מעל 90 גגות וסופרמרקטים בשלב הראשון, ויש לנו, אנחנו מאמינים שאחרי שנתקדם
בשלב הראשון אנחנו נקבל עוד ועוד גגות להתקין על הגגות שלהם מתקני פוטו-וולטאיים. פריים זה הסיפור של הרבעון הזה, אנחנו מדברים על פריים, אנחנו סיפרנו לכם תמיד שאנחנו היינו הראשונים לזהות, אנחנו תכף נסתכל אחר כך על הנתונים של פריים ועל הצמיחה שלה. פריים היום נסחרת בסכום של 2.8 מיליארד שקל רבותיי. אנחנו להזכירכם, אנחנו לפני שנתיים רכשנו 30% לפי 145 מיליון שקל, ולפני שנה ומשהו מיזגנו את פעילות שלנו בלהב אנרגיה ירוקה עם פריים לפי שווי מצרפי של 400 מיליון שקל. היום החברה נסחרת ב-2.8 מיליארד שקל. ביצענו לאחרונה הקצאה של 95 מיליון שקל לגופים מוסדיים, ביניהם גם למגדל 80 מיליון שקל ביצענו. אנחנו קיבלנו אישור להפעלה מסחרית של שלב א' בתפרח, אנחנו נדבר בהמשך על פריים ליתר פרוטרוט. דלק, חתמנו על התקשרות, מזכר הבנות עם בנק לאומי על השקעה של 213 מיליון שקל, ואנחנו אמורים להקצות להם 20% לפי שווי חברה של 850 מיליון שקל. לפני הכסף 1.60 מיליארד, אחרי הכסף אני מאמין שהעסקה הזו תושלם במהלך החודש הנוכחי, במהלך חודש יוני. בין היתר הסכום הזה גם אמור לשמש את דלק לעסקה הבאה שאנחנו נדבר עליה, שזה עסקת רכישת מניות הוט מובייל, ששם אנחנו התחרנו וזכינו במכרז לרכישת הוט מובייל בסכום של 1.880 מיליארד, שאם אנחנו מנקים את ההתחייבויות אנחנו מדברים על 1.2 מיליארד. הקבוצה שהקמנו זה תהיה בראשות דלק שהיא תחזיק 40%, קיסטון הצטרפה אלינו גם כתחזיק 40%, ולאומי פרטנרס יחזיקו 20%. זו עסקה מאוד מאוד מורכבת, אנחנו מדברים על 3 שותפים, 3 משרדי עורכי דין שמטפלים בדבר הזה. מעבר לזה שאנחנו צריכים להשלים את ההסכם שלנו עם הוט, יש מערכות יחסים שאנחנו צריכים לדון בהם ולפתור אותם בין השותפים בינם לבין עצמם, וגם זה פה אני מאוד מאמין שבמהלך חודש יוני אנחנו נסיים את העסקה, גם נחתום את העסקה עם הוט, ומן הסתם לאחר מכן נצטרך לפנות לרגולטורים, שאנחנו לא צופים קשיים באישור של העסקה, כי בסך הכל הכללי, לא לדלק, לא לקיסטון, לא ללאומי, אין פעילות בתחום הטלפוניה הסלולרית, ואנחנו לא צופים קשיים באישור העסקה. מפת חברה שלכאורה קטנטנה, אבל ממזרה, כמו שאנחנו אומרים, אנחנו נכנסנו בה לפני 4 שנים, להזכירכם, האבידה שם היה ב-20 מיליון שקל, נכנסנו לפי 90, אנחנו עכשיו גם כן חתמנו על מזכר הבנות עם בנק המזרחי, על כניסה שלהם בחברה בשיעור של 15%, ויש להם אופציה להקצאה נוספת של עוד 5%, הם אמורים להכניס כ-99 מיליון שקל, ויש להם אופציה להכניס עוד סדר גודל של בין 42 ל-45 מיליון שקל. אנחנו מדברים על שווי חברה לפני הכסף על 560 מיליון, שווי אחרי הכסף על 658 מיליון. תראו את ההתפתחות של ההון העצמי, אנחנו מדברים על גידולים משנת 2019, בשש שנים האחרונות. אני נכנסתי לחברה בסוף 2019 בתחילת 2020, תראו את הגידולים היפים, ואנחנו גם מחלקים דיבידנדים. בשנה האחרונה חילקנו 70 מיליון שקל דיבידנדים, ואנחנו מאמינים וצופים שגם בשנים הבאות אנחנו נמשיך ונצמח ונמשיך לחלק דיבידנדים. אז זה תחומי הפעילות שלנו, כפי שסיפרתי עליהם, שאנחנו מדברים על נדל"ן מניב בישראל, שזה בדלק נכסים, הפעילות שלנו בגרמניה, איסוף אשפה, אנרגיה ירוקה,
והדלק, תחנות הדלק שלנו. זה מבנה הבעלות שלנו, ובואו ניכנס עכשיו לדריל דאון, מה שנאמר, לפעילות שלנו בנכסים. אז בגרמניה יש לנו היום 130 נכסים, שווי הפורטפוליו שלנו, זה נכסים לכאורה קטנים, אבל אנחנו צוברים עוד ועוד מרבעון לרבעון, ואנחנו תכף נראה גם יש לנו פורטפוליו של עוד 23 נכסים בשווי כולל של 90 מיליון יורו, אז אנחנו מדברים על שווי פורטפוליו של 1.6 חלקנו, שווי כולל של 2.2, NOI כרגע אנחנו עומדים על 87, אנחנו מהר מאוד נעבור את ה-100 מיליון שקל, השכר דירה המייצג כבר מגיע לכמעט 100 מיליון שקל, LTV יחסית נמוך מאוד, אנחנו מדברים על 40% LTV, תפוסה שלנו קרוב ל-100, סך הכל יש לנו 400,000 מטר רבוע נכסים, הריבית שלנו קבועה בבנק, אנחנו מדברים על 3.1%, ואני מדגיש שאין לנו אמות מידה שקשורות לשווי הנכס. הריבית היא נומינלית, בו בזמן שחוזה השכירות שלנו צמודים למדד בגרמניה, יש מתכונת מסוימת של עלייה בדמי השכירות, אנחנו יודעים לרכוש נכסים בצורה ממוצעת של סדר גודל של קרוב ל8.5, ואנחנו גם מוכרים נכסים בסדר גודל של 5.5%. אז אלה הנכסים שרכשנו אותם במהלך הרבעון האחרון, סך הכל היקף נכסים של כמעט 9 מיליון יורו, ואנחנו מדברים על 4 נכסים. אם תסתכלו על התשואה הממוצעת, אנחנו מדברים על 9.7% תשואה על הנכסים, ושכר דירה שנתי של כמעט 800 ומשהו אלף יורו לשנה. אז הנה אנחנו רואים את הצמיחה שלנו, סך הכל היום אנחנו נמצאים על סדר גודל שקרוב ל-400,000 מטר רבוע חלקנו, ואנחנו ממשיכים ונגדל במשך השנה הבאה. הגידול המתמשך ב-NOI שלנו, כפי שאמרתי, אנחנו סיימנו את שנת 25 עם 79 מיליון שקל, החלק החברה ב-NOI, ואנחנו צופים בשנה הקרובה לעבור את ה-100 מיליון שקל, בהחלט גידולים יפים מאוד על פני כל השנים. ה-LTV שלנו, כמו שאמרתי, נמוך, ואנחנו עומדים על 40%. אלה הרשתות שאנחנו עובדים איתן, באמת מהרשתות הגדולות ביותר בגרמניה ובאירופה, גם בתחום הסופרמרקטים, גם בתחום do it yourself, יש לנו רשת לטיפול ברכבים, מוסכים, וזה כמו אוטודיפו כזה, ואנחנו מזכירים גם כן לדקטלון, בהחלט גופים מאוד מאוד חזקים במשק הגרמני. אלה נכסים שלנו, אני לא אעבור אחד לאחד, יש לכם פה טבלה שלמה של הנכסים, חשוב לי לציין ותראו שכשאנחנו רוכשים את הנכסים, אנחנו רוכשנו אותם בתשואות של סדר גודל של 8.5-9%, והיום הנכסים משורכים בספרים לפי שיעור של 6%, הריבית המשוקללת שלנו היא 3.1%. אז הנה הפורטפוליו שלנו. הפורטפוליו שלנו, עלות הרכישה שלנו בשקלים כמעט 300 מיליון שקל, קרוב ל-90 מיליון יורו. אנחנו מדברים על 23 נכסים, 2 מהם אנחנו כבר השלמנו את זה ברבעון השני, וכל היתר יש לנו בלעדיות, כפי שאנחנו מקפידים לספר לכם ולדווח, זה הנכסים שאנחנו מציגים בפייפליין שלנו, הם עם הסתברות מאוד מאוד גבוהה להשלמת העסקה. אנחנו משתדלים לא לשים נכסים שאומנם אנחנו נמצאים במשא ומתן, אבל אנחנו לא בטוחים בהתממשות שלהם. אנחנו מאוד מאמינים שהנכסים האלה שאנחנו מציינים פה,
יש להם התכנות מאוד מאוד גבוהה להשלמת העסקה, וכרגע אנחנו נמצאים בבלעדיות ובודקים את הנכסים האלה, אבל על פניו אנחנו מדברים על תשואות כפי שאתם רואים, 7.75, 9.3, 7.5 ו9%, תשואות בהחלט יפות, ואנחנו מאמינים ומקווים ומאמינים שגם אנחנו נשלים את זה במהלך הרבעון הקרוב, או מקסימום במהלך חצי שנה הקרובה. יש לנו גם נכסים שאנחנו מוכרים, כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בתהליך מחירה של 8 נכסים, והשווי שלהם בספרים להיום הוא כמעט 116 מיליון, התמורה כוללת 123 מיליון, ואם אנחנו מסתכלים על תשואה על ההון העצמי על הנכסים האלה, אם נשלים את המחירה שלהם, אנחנו מדברים על כ-30%. אנחנו השלמנו נכסים, אנחנו היום גם דיווחנו על נכס שמכרנו, ובהחלט הדברים האלה, אנחנו למרות הפעילות הגדולה מאוד שלנו, והעסקאות הגדולות האחרות שאנחנו מבצעים במהלך השנים והרבעון האחרון, אנחנו מקפידים לשמור על ליבת העסקים שלנו, על הפעילות שלנו בגרמניה, שם יש לנו התמחות, ואנחנו משתדלים ומקפידים וגם מצליחים להגיע לתשואות יפות מאוד ולגידול בפעילות העסקית שלנו. איליק, בבקשה, אתה רוצה להוסיף לנו? כן, אני רוצה להתמקד בכמה דברים, אבל לפני שאני גרמניה, אבי עבר מהר ואני מציע שבסוף נחזור אליו, כי הוא עבר מהר את השקף של המבנה, ויש שם צבעים שמבטאים אסטרטגיה. אני לא אבזבז על זה הרבה זמן, אבל אם תלכו, אני חושב שאסטרטגיה זה מילה מאוד חשובה, אם תלכו למה שהראינו לפני שנה, אז ברבעון הרביעי של 2025 הנפקנו את דלק נכסים, והנפקנו מיזגנו את פריים, והצבנו יעדים להכניס שותף לדלק ישראל, שאבי ציין בנק לאומי, לפריים זה בנק מזרחי. גם היום יש לנו יעדים להנפיק את דלק ישראל, יש לנו יעדים בעתיד להנפיק את פריים, יש לנו יעדים, אם תראו תאגידי פרויקטים בתוך פריים, להכניס שותפים למטה, שקף מאוד חשוב, חזרתי אליו, בוא תחזור לגרמניה. אני רוצה על גרמניה להגיד כמה מילים. קודם כל, ברשותכם, אני רוצה לעשות טסט סטאדי קצר, כי ברבעון הזה 3 נכסים שרכשנו במרץ 25 קיבלו ביטוי כספי בבדיקות. אנחנו במרץ 25 חתמנו הסכם מחייב ל3 נכסים, הקלוזינג היה ביוני 25. הנכסים נרכשו 3 נכסים ב3 ערים, בכולם יש סופרמרקטים. אני אתן כמה נקודות, מה עשינו מיוני 25 למרץ 26, ומה הביטוי שנהיה. אז אנחנו קנינו את הנכסים האלה במחיר של 10.7 מיליון יורו, תשואת הקאפ הייתה כ8%. שכר הדירה היה 800,000 יורו. ההסכמים היו בנכס אחד יוני 27, בשני זה כולם סופרמרקטים במקומות מרכזיים בערים, בשני מרץ 29 ובשלישי אפריל 32. אבל אני לא הולך לבזבז את הזמן. בתקופה הזאת שכר הדירה עלה ל-840, כלומר הוא עלה ב5%, בתקופה של, אמרתי, של 9 חודשים, שכר הדירה עלה ב40,000 יורו. את ההסכמים הערכנו, את 2027 חתמנו חוזה עד 2035, את 2029 חתמנו חוזה עד 2035, ואת 2030 עד 2037. כשאני לוקח נהיו לנו 3 נכסים עם הסכמים ארוכי טווח,
נהיו לנו 3 נכסים עם שכר דירה של 840,000 יורו, ושווי השמאות שלהם קיבל עלייה בתום השנה שקיבלה ביטוי בדוחות. זאת אומרת, לא בגלל שהשתנה התשואה, בגלל שקנינו טוב, ביצענו פעולות השבחה והגענו למה שהגענו ב3 נכסים. הנכס הזה, test study number 1, אם יש שאלות מענה. השני זה מה שפרסמנו היום בבוקר, אבי אמר אותו, אני חושב להתמקד כי זה מבטא את כל מה שעשינו. מכרנו נכס, חתמנו את המחירה שלו ביום שישי האחרון. הנכס הזה נרכש לפני כ7 שנים, הוא נרכש בתשואת קאפ של 11.6, העמדנו הלוואת בעלים לעסקה הזאת של כ1,000,000 יורו, ובתקופה עד היום משכנו 1,260,000, כלומר כל ההון העצמי חזר הביתה פלוס 260,000, מכרנו אותו ב7 מיליון, שקנינו אותו, לקחנו הלוואה בבנק של 2 מיליון, ויתרת ההלוואה היום כ1,500,000. זאת אומרת 7 מיליון פחות 1,500,000, 5.5 מיליון הביתה, פלוס עוד 260 שהבאנו, אין הון עצמי יותר, אין שום דבר, הנכסים מושבחים, השכירויות קודמו, ו75% לשנה על ההון העצמי היה. נכון, נכס קטן, אבל אם תיקחו את כל הקטנים שיש פה, אז יש כבר סחורה ב2.5 מיליארד שקל, והנכסים שנמכרים הם אותו דבר. חידודים שמייחדים את הפורטפוליו שלנו. אז פעם אחת האסטרטגיה זה נכסים קטנים, משרתים צורכי אוכלוסייה, סופרים. מחיר ממוצע ל1 מטר לחודש כ7 יורו, מחיר שבמרבית המקומות לא מבטא את השוק, לראיה זה גם במחירות, לראיה חוזים חדשים. שכר הדירה מהווה פחות מ3% מהמחזור, עסקים כאלה יודעים להגיע ל6, ל7, ל8, ל9 וגם ל10. יש לנו בפורטפוליו עשרות אלפי מטרים שאפשר לבנות נושאים חדשים. הם לא מקבלים ביטוי בשמאות כמדיניות. הם יכולים לקבל, הם זמינים, יש זונינג. אנחנו כל הזמן בונים, פה 100 מטר, פה 1,000 מטר, פה 500 מטר, לא מגדלים, אבל יש סוחר, מרחיבים את זה, יש לנו כמה דוגמאות יפות, בפורטפוליו דקטלון, מתוך 6 נכסים, כבר 3 או 4 בנויים, אחד סופר, בשני עוד סופר, בשלישי פיטנס קלאב וכדומה, ובאחד יבנה מלון. כל הריביות שלנו נומינליות, לא צמודות, כל שכר הדירה צמוד בדרך כזאת או אחרת כמקובל בגרמניה, וזה קיבל ביטוי מאוד חשוב על ה-NOI בשנתיים 3 האחרונות שהמדד עלה למעלה. כל התשואות שאנחנו מראים הן תשואות שכוללות הכל, זה לא מה שנקרא תשואה פרויקטלית שיש נכסים וליד זה בניין עם 40 עובדים שלא כלולים בתוך ההוצאות. כל מה שיש פה שאומרים תשואה להון עצמי בא לי כביכול לישראל, אין לנו עובדים שם, כל הניהול בפנים, השמאי שבא פעם בשנה בפנים, הרואה חשבון בפנים, הכל מופיע פה ב-NOI שאתם רואים, ואין לנו מנגנונים בגרמניה, ובשיטה הזאת אנחנו יכולים להגיע גם לעוד 100 נכסים ויותר בגרמניה. המימון פשוט פרוס עם בנקים מקומיים שמכירים אותנו, שמתמחים בתחום שאנחנו עובדים, שמתמחים במקומות הגיאוגרפית שאנחנו עומדים, אין בהם קובננטים הקשורים לשווי הנכס, באף נכס, כמו שאמרתי, נן ריקורס, כמו שאמרתי, ריבית נומינלית. הסוחרים, מרביתם המוחלט סופרים, do it yourself, פארמים, סוחרים חזקים, גרמניה בנויה במצב של קבוצות קמעונאיות גדולות שלכל אחד יש סופר וסופר בקבוקים ו-do it yourself וכדומה,
והקבוצות האלה, אלה הם הסוחרים שלנו. ההיכרות חזקה, שוק, סוחרים, חברות וכדומה. ולכן זה מאפשר לנו בהיכרויות האלה דינמיקה של עסקאות רצופה. אני אסיים את גרמניה בשתי מילים, איזה מחקר שפרסמה CBRE, תמצאתי כמה דברים, אבל הצמיחה במגזר הקמעונאות בשנת 25 הייתה למעלה מ3%, הפארמים ובתי המרקחת צמחו ב10.6%, 50% מהקמעונאים במחקר הזה צופים עליות במחירות שלהם ב-2026 ו-2027, 56% מקמעונאי המזון, 60% מה-do it yourself, 77% מהפארמים, ובסקר משקיעים גדול שעכשיו פורסם, מעל 30% מהמשקיעים בגרמניה מתכוונים להגדיל את ההשקעות שלהם בתיקי הנדל"ן הקמעונאי. כשצפי התשואות שנתנו במחקר הזה של CBRE מדבר על נדל"ן קמעונאי שיכול גם להגיע לבין 4.6 תשואה ל-4.9 תשואה. זה למעשה הדברים שלנו יש, וזה האיכות של גרמניה. אני רוצה עוד הערה אחת על השקף הזה, ובזה אני מסיים את הקטע של גרמניה. השקף הזה, אני מראה אותו כי בסוף הדברים שלי אני אתייחס גם לזה, אבל אם אתם רואים פה ששכר הדירה בשקף הזה מבטא 24 מיליון שקל, ואם הכל יהיה בסדר, כמו בסיפור שסיפרתי לכם, על השלושה נכסים שקנינו ביוני 2025, אז ה-24 הזה יגיע לשווי של כ-480, 470, בערך מכפיל 19, הוא יגיע לשווי בהנחה שהשוק לא ייפול, ובהנחה שהכל יהיה בסדר, ושהשמאי יחשוב ככה, אבל זה המספרים שהוא יכול להגיע, ואם הוא יגיע ל-480 או 470, אז תסתכלו שקנינו אותו ב-294, 294 ל-480, כתוב פה עלות רכישה, מכיוון שכל הוצאות העסקה, אנחנו בדוחות שלנו שמים כהוצאה, אנחנו שמים פה, לא שמים את הוצאת העסקה, לא את המס רכישה, לא את העלויות השוטפות, ולכן הרווח הון שירשם יהיה הפער בין עלות הרכישה, לא כולל הוצאות עסקה, לבין מה שיגיד השמאי. הפער פה הוא 170, 180 מיליון שקל, וזה רק אלה, אני לא מתייחס לנכסים רבים אחרים שקנינו, ועוד לא עברה תקופה של השמאות. קחו את הנכס הזה, קחו את השווי, תזכרו מה אמרתי, בסוף המצגת אני אעשה איזה תרגיל קטן עם עוד נכסים שיש לנו. תודה. תודה אלי. בואו נעבור לפעילות שלנו באנרגיה המתחדשת. אז אך ורק ביוני 24, זה לפני שנתיים, רכשנו 30% מפריים אנרג'י, להזכירכם רכשנו את זה לפי שווי חברה של 145 מיליון שקל. כשרכשנו את ה-30% לפי שווי של 145 מיליון שקל, החברה נסחרה בבורסה לפי שווי של 75 מיליון שקל. היינו, אנחנו רכשנו את זה כמעט כפול מהשווי של זה בבורסה. הרבה הרימו גבה, הרבה לא הבינו איך אנחנו מוכנים לשלם כפול ממה שזה נסחר בשוק. אנחנו מיזגנו את זה, את החברות, במהלך שנה, אחרי זה באוגוסט 25, לפני פחות משנה, אנחנו מיזגנו את זה לפי שווי מצרפית, שזה היה אז לפי 400 מיליון שקל. רבותיי, כפי שאמרתי, החברה נסחרת היום לפי שווי של 2.8 מיליארד שקל. וואו. אנחנו מחזיקים כמעט 40%. ברבעון האחרון, ההון העצמי הוא נמוך מאוד, 123 מיליון שקל. ברבעון האחרון מגדל השקיע 80 מיליון שקל והפכה להיות בעלת עניין בחברה. ה-80 מיליון שקל נכנסו לפי שווי של כמעט 1.5 מיליארד שקל, מן הסתם משמעותית גבוה מעל ההון העצמי ומשמעותית גבוה מעל העסקת ההנפקה. רוב הסכום הזה של ה-80 מיליון שקל מן הסתם יבוא כפרמיה על המניות,
ויבוא לידי ביטוי גם בלהב כרווח מדילול במניותינו בחברה. סך הכל אנחנו נמצאים עם עלויות חזויות למערכת שנמצאות בהקמה היום של קרוב למיליארד שקל. אנחנו רואים, בואו נראה את הגידול שאנחנו צופים בשנים הקרובות במערך ה-PV שלנו ובמערך ההגירה. אנחנו אמורים לגדול ב-PV שלנו למעל ל-1,000 מגוואט, 1,200 מגוואט כמעט, וכמעט 10,000 מגוואט בהגירה. זה לאורך השנים, אנחנו מדברים על 3 שנים מהיום. תסתכלו את הצפי שלנו בקצב ההכנסות השנתי שלנו. בשנת 29 אנחנו מדברים על 1,700,000,000 שקל הכנסות, ב-28 כמעט למיליארד, ואבידה פרויקטלי אנחנו מדברים על קרוב למיליארד שקל אנחנו צופים במהלך 3 שנים הקרובות. אין ספק שהשוק רואה את הצפי הזה, ואין ספק שהוא מגיב. לא בכדי פריים נסחרת איפה שהיא נסחרת. בישיבה האחרונה הדירקטוריון קיבל החלטה גם להיכנס לכל הנושא של הפעילות של חוות שרתים, ואנחנו בהחלט מאמינים שזה תחום שאנחנו יכולים להמשיך ולגדול בו. 2 מילים, אנחנו מדברים פה על פרויקטים בביצוע, החברה מבצעת, יש לנו פייפליין הרבה יותר גדול, הוא לא מוצג כאן, אני תמיד אומר את זה ומדגיש, בתחום הזה, ברגע שאתה מתחיל לבנות, הסיכונים שלך יחסית נמוכים מאוד. יש לך, קונה לחשמל, אנחנו חתמנו הסכמים בהיקפים של 4 מיליארד שקל, חברת חשמל, בזק, אלקטרה, אנלייט, פאוור ג'ן, הפרויקטים, חתמנו הסכם מימון על הכל, יש לנו הסכמים על המקומות, יש לנו מקום ברשת, יש לנו הגירה, הפרויקטים יוצאים לדרך, ההיקפים ברורים, יש לנו צוות ניהולי מצוין, יש לנו מנכ"ל טוב ויש לנו שותף מצוין שקוראים לו ירון, והירון הוא מכיר את השוק, חי את השוק, ואנחנו ביחד באמת אחד ועוד אחד גדול משתיים. חוות השרתים שפרסמנו זה לא איזה הצהרה נכנסים לתחום כמו שמנוסח ברמה המשפטית. יש לנו תוכנית עבודה סדורה בנכסים שלנו. יש לנו בגרמניה 500 ומשהו אלף שטח קרקע, 60% מזה או משהו כזה, או 70% מזה לא בנוי עליו כלום, וניתן לשים בו פעילויות אנרגיה אדירות. התחום הזה צובר תאוצה, אנחנו ממוקצעים שם, אנחנו מכירים שם, אנחנו נפעל שם. יש את התחנות דלק של דלק שחתמנו הסכמים להגירה, שניתן לשלב בהם בגדלים מסוימים את התחום הזה. כל התחום הזה יהפוך אותנו לספקי אנרגיה, לספקי אנרגיה שיודעים לתת את כל התשובות בפריים, ואני חושב באמת שהיכולות של פריים הן אדירות, זה מבוצע יום יום ושעה שעה. תודה. מפת בתחום הטיפול בפסולת, גם החברה שאנחנו נכנסנו באוגוסט 22 לפני כ4 שנים, החברה אנחנו מחזיקים 65%, ויש לנו פעילות, תראו את הנתונים הפיננסיים של הרבעון האחרון, אנחנו מדברים על הכנסות של 120 מיליון, רווח של 9 מיליון, אבידה של 78, והתחזית שלנו השנתית מדברת על 88 מיליון שקל. לפני 4 שנים האבידה של החברה היה 20 מיליון שקל בלבד. אז הנה תראו את הגידולים היפים שלנו בהכנסות, במהלך 3 שנים עלינו מ-9 מיליון ל-120 מיליון, ההון עצמי שלנו גדל מ-40 מיליון לכמעט 100, האבידה שלנו צמחה מ-49 מיליון כמעט ל-80, והרווח הנקי קפץ מ-4 מיליון ל-9 מיליון שקל. אנחנו, כפי שאמרתי, בנק המזרחי מתכוון להיכנס כשותף בחברה שלנו, בשלב ראשון הוא נכנס ב-15%, ויש לו
עוד אופציה ל5% נוספים, הוא אמור להכניס קרוב ל100 מיליון שקל, מן הסתם גם פה אנחנו השקענו, קנינו את החברה לפי שווי של 90 מיליון שקל, אנחנו מדברים על כניסה של הבנק המזרחי לפי שווי של 560 מיליון שקל לפני הכסף. גם פה יבוא לידי ביטוי רווח הון מאוד משמעותי עם הכניסה של בלהב, רווח הון עם הכניסה של בנק המזרחי. דלק, חברת הדלק באמת חברה נזילה מאוד, פעילה מאוד, 240 תחנות, 200 חנויות נוחות, יש לנו גידולים יפים למרות כל המלחמה, יש היום גידולים בצריכת הדלקים, עברנו תקופה לא פשוטה, בתקופת המלחמה יש ירידה מאוד משמעותית בצריכת הדלקים, אבל אנחנו יודעים לפצות את עצמנו לאחר מכן, ואם אנחנו מדברים על הנתונים הפיננסיים, יש לנו בחירות ברבעון של מעל למיליארד שקל, ההון העצמי שלנו 528 מיליון, להזכירכם, בנק המזרחי, בנק לאומי פרטנרס אמור להיכנס בחברה לפי שווי של 850 מיליון, ה-EBITDA הכלכלי שלנו 50 מיליון שקל ברבעון, ממונחים שנתיים קרוב ל-200 מיליון שקל, והתחזית, שזה התחזית השנתית של ה-EBITDA שלנו, 202 מיליון שקל. יש לנו מגזר, גם מגזרים בתחום הגז, ותדלוק חוץ תחנה, דלק שינוע, ויונקס וכליות. אנחנו גם פעילים מאוד בג'ו, חנויות הנוחות שלנו, וגם בקפה, כפי שפעם סיפרתי לכם, גם אם היום אתם הולכים לטרמינל של אל על, אתם תשתו את הקפה של ג'ו, וגם אתם תשתו את הקפה של ג'ו בהרבה חנויות ומפעלים. ברגר קינג אנחנו ממשיכים לצמוח, פתחנו 2 סניפים לאחרונה, ואנחנו ממשיכים לגדול, וגם זאפה, בסופו של דבר יש לנו שם פעילות מאוד מאוד גדולה, זאפה ספגה קשיים במהלך המלחמה, מן הסתם המתחמים שלנו היו סגורים במהלך המלחמה, אבל עם ישראל יודע לחזור ולשמוח, והיום זאפה, כל המתחמים שלנו מלאים בפעילות, ובהחלט יש לנו שם הכנסות יפות מאוד. דלק נכסים, זו חברה שהיום נסחרת כמעט 1.1 מיליארד, כמעט בהון העצמי שלה, וזו חברה שאנחנו הנפקנו אותם רק ביולי שנה שעברה, רק לפני שנה, אנחנו מחזיקים כ-30%, יש לנו פעילות של נכסים של כמעט 30,000 מטר בתחום מתחמי תחנות הדלק, לבנייה של פרויקטים למרכזים שכונתיים קטנים, וגם יש לנו קרקעות שמיועדות למגורים ומסחר. הנתונים הפיננסיים שלהם, הרווח נקי הסתכם ברבעון 6.5 מיליון, ההון עצמי מסתכם ב-1.1 מיליארד, ושווי הנכסים שלנו, החלק שלנו כמעט 2 מיליארד, ה-NOI השנתי 80 מיליון בערך, וה-FFO שלנו 11 מיליון שקל. אנחנו רואים את הגידול הצפוי שלנו ב-NOI, מן הסתם הגידולים ב-NOI אמורים לבוא לידי ביטוי גם בגידול בשווי של הנכסים שלנו, ואם אנחנו מסתכלים על הגידול הזה של קרוב ל-70 מיליון שקל, הוא אמור להביא להערכתנו סדר גודל של גידול בהון עצמי של קרוב ל-500 מיליון שקל במהלך 3 שנים הקרובות. אנחנו רואים את הגידול בהון העצמי, ניקח את מועד הפיצול שלפני 5 שנים ביצענו, ואנחנו רואים את הגידולים מ-500 מיליון שקל למעל ל1.1 מיליארד, והגידול בשווי הנכסים שלנו מ-880 מיליון שקל לקרוב ל2 מיליארד שקל, ועוד היד נטויה. אבי, רק שנייה. בבקשה. דגש על דלק נכסים, אני חייב עוד פעם להגיד את המילה גידול. אנחנו עובדים, טרקטורים בונים, היום 35,000 מטר בתחום המסחר, הכל משווק, הכל עובדים,
ולכל דבר כזה יש תוצאות ברורות. זאת אומרת, אני סתם אקח דוגמה מהמצגת של דלק נכסים שהיא לא פה אבל היא פורסמה. אם פרסנחנו מרכז שכונתי בקיבוץ סער שזה בנהריה, והוא הוזכר כולו 4,500 מטר, צמוד לתחנת דלק, במקום הזה מעבר לשווי התחנה שהיה רשום בספרים, שווי הזכויות בקרקע היו רשומות בסכום של 12 מיליון שקל או 11 מיליון שקל, עוד 7 לגמר שגמרנו, כלומר מי שקנה מניה על המרכז הזה, ההון העצמי ביטא 19 מיליון שקל, הגידול בשכר דירה מהמרכז הוא 2.5 מיליון, הממוצע של החברה הזאת הוא בערך היוונים של 7, קחו 2.5 ב7, תגיעו ל-35, 36, 37, 38, אל מול 19, זה נותן ב-500 שאבי אמר עכשיו, הראיתי לכם דוגמה של 10-15, ככה כל הנכסים וכל הפרויקטים, משווק, עובדים, היתרים, קיים, לא פייפליין שיש נוסף. אני רוצה ברשותכם להגיד 2 מילים על אות, עברנו אותה די מהר, אני חושב שהיא חשובה. דלק ישראל מהיום הראשון אמרה, אנחנו רוצים לפתח תחום צרכני נוסף משרת צורכי אוכלוסייה. החברה גדלה, ראיתם, אבי הראה לכם, החברה צומחת, מחלקת דיבידנדים, עושה את כל הדברים יפה מאוד. אבל בסוף הדרך היא חברה קמעונאית, כלומר יש לה פעילות בורגר קינג או מנטות או אפילו זאפה, אבל פעילות גדולה וצרכנית שמשהו חזק. זיהינו את זה בשופרסל שללא הצלחה התמודדנו על מכרז לרכישת הדואר, ולשמחתנו פה באות. יש לחברה הזאת, היא מחזיקה פלח שוק באזור ה-16-17%, כמעט 2 מיליון מנויים, שכל אחד משלם את החשבונית שלו, וזה חזק מאוד, בתחומי סינרגטיות שזיהינו מאוד גדולים כמעט בכל תחום. יש לחברה הזאת שותפות בחברת תשתית גדולה, זה לא וירטואלי, ואנחנו רואים את עצמנו ביחד עם השותפים שלנו, שקיסטון זאת חברה המתמחה בתשתית דלק וקמעונאות, ולאומי פרטנר כשותף. אנחנו רואים אותנו לוקחים את החברה ויכולים להביא אותה לשיפורים מאוד גדולים בכל אחד מהתחומים שהיא עוסקת, אם זה מכירת יחידות קצה, אם זה שיפור התשתית, אם זה הגדלת המינויים, הגדלת הארפו, שזה המחיר שמשלמים בזהירות והתמודדות בשוק עם הבעלות החדשה. אנחנו מאוד מאמינים בתחום, מאוד מאמינים, יש פה עבודה קשה, יש פה עבודה, העסקה גם עוד לא נגמרה, אנחנו מאוד מקווים שהיא תיגמר. אם אני לא טועה, דיווחנו היום על הערכה לכיוון, כן, לאמצע יוני, אני מאוד מקווה שזה ייגמר. הנושאים שנשארו ברובם הם טכניים, אבל תיבנה פה בתוך דלק זרוע חזקה וטובה ויפה, והיא נבנתה גם בצורה שלא מעמיסה מינופים על דלק וסיכונים פיננסיים. היא תהיה חברה בתוך דלק ישראל, היא תהיה חברה מהותית אבל חברה כלולה, וגם המינופים שילקחו לרכישת העסקה הם לא גבוהים מאוד והם יבוצעו באות. כלומר דלק ישראל המאזנים שלה יכולים בנוסחאות שעשינו רק להשתפר ולהגדיל את החלק ברווחים של חברה כלולה. אנחנו בהחלט רואים פה מנוע צמיחה, עשינו תוכנית אסטרטגית עם המון יועצים בכל התחומים, ואני חושב שבהנחה שהעסקה תושלם, זה יהיה מנוע צמיחה מאוד גדול לדלק, ולהוביל לדלק ישראל אחרי זה להנפקה, ולתרום לכל הקבוצה לפי התוכנית שעשינו, שהיא מראה
באמת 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 כיוונים טובים וחזקים ויפים. תודה. כמה מילים משלומי פדידה, ה-CFO שלנו, על הנתונים הפיננסיים של החברה. חברת להב, בדוחות החשבונאים שלהם יש לה פעילות מאוחדת, פעולות שהן חברות כלולות, וקשה לראות את הנתונים. מה שאנחנו רואים כאן, למעשה את כל הפעילות, לפי מגזרי פעילות של להב, כשיש לנו פעילות בגרמניה, הריבוע הימני, אנחנו רואים את החלק של להב, בגלל שכר דירה 116 מתוך 100%, 154, יש לנו את הפעילות של מפא"ת לפי חלקנו 65%, צריך לזכור שגם מפא"ת וגם פריים אנרג'י חברות שבספרים רשומה לפי העלות, זה החשבונאות, אנחנו יודעים כמה שווה פריים, בספרים זה רחוק מזה, אתם יודעים בדיוק גם כמה זה עלה לנו. הנתונים של האבידה הכלכלי של דלק ישראל, חלקו של להב, לפי כ-40%, כ-80 מיליון, במפא"ת 65%, האבידה הכלכלי 57%, דלק נכסים מה-FFO הוא 17 מיליון בחלקנו, של כ-30%, ובפריים אנרג'י כ-40%, ההכנסות 49 וה-FFO 20. אנחנו רואים גם בריבוע השמאלי נתוני להב הסולו, הנהלה וכלליות בחישוב שנתי כ-15 מיליון, חוב הסולו לחברה מסתכם בכ-680, אבל מנגד יש לנו כ-350 מיליון שקלים בקופה, נותן לנו אפשרות להתקדם הלאה. כמו כן הוצאות ממוצע כ-36 מיליון, כל חברה שאנחנו רואים כאן בריבוע, אלו חברות עצמאיות לחלוטין, מתנהלות לבד, מימון לבד, הם לא צריכים עזרה מחברת האם להב, זאת אומרת, כל מה שיש לנו במזומנים, זומנים אך ורק להתקדם קדימה. פה אנחנו רואים בצד ימין את הדוח החשבונאי המאוחד, אנחנו רואים כאן את הנכסים השוטפים כ-540 מיליון, נכסים שאינם שוטפים כ-2.1 מיליארד, סך הכל נכסים 2.7, מנגד ההון העצמי כ-1.5, ואת ההתחייבויות שוטפות ואינם שוטפות כמיליארד. מצד שמאל אנחנו רואים אנחנו בדוח הדירקטוריון רואים את הדוח האיחוד היחסי, זה דוח שמראה, אנחנו מקפידים כל שנה בדוח הדירקטוריון לצרף את הפירוט של ההכנסות והוצאות והנכסים, לפי חלקנו היחסים יש לנו חברה, נכסים נדל"ן שהן כלולות או מאוחדות, פה הם מתקנים את זה, והכל לפי חלקנו היחסי, פה אנחנו רואים את הגידול בהכנסות מ-117 ל-133 בין Q1, 25 ל-26, ורווח נקי גידול מ-12 ל-21 מיליון ש"ח. אוקיי, אנחנו, אילי כתות. כן, אני רוצה ברשותכם, נשארה דקה-שתיים. תראו, אנחנו תמיד אומרים שאנחנו מנהלים את החברות ועושים הכי טוב שיש, והציבור והחברות ציבוריות, וחלקם למטה ציבוריות, וחלקם יהיו, אבל רק ממידע ציבורי, אנחנו לוקחים, למשל סתם לשם דוגמה, אם לוקחים היום את פריים שנסחרת ב-2.8 או כמעט 2.9, מכפילים בחלק שלנו, מקבלים 1.160 מיליארד. אם לוקחים את גרמניה בתרגילים פשוטים, הכל ציבורי, הכל מהמצגת, הכל פשוט מאוד, אני מגיע בתחשיב שלי פה לשווי מהנתונים שיש במצגת, אני מדגיש, לא מדברים שאין, לשווי של מעל 4.2 מיליארד שקל, שזה בערך לעומת שווי שוק כמעט 15-16% יותר, בלי הדברים שיש. אני לא אעבור אחד, נתתי דוגמה של פריים, לקחתי דוגמה של מפא"ת, בוצעה עסקה, יש עסקה עם, איך קוראים לזה, עם בנק מזרחי, רק סתם לשם דוגמה, בנק מזרחי שפורסם, העסקה הייתה לפי בסיס, וזה פורסם ש70 אבידה, עכשיו אנחנו רואים פה 88 אבידה בשקף שהראינו עכשיו. נתתי דוגמה של גרמניה, נכסים שרק נרכשו או שלא בוצעו שערוכים עליהם, דלק ישראל, נתתי דוגמה של העסקה, איך שלא מכפילים, ואני משער שהחברות שמסקרות אותנו יעשו עבודה על בסיס הסיפור הזה, אבל בהחלט אנחנו חושבים בתור מה שאנחנו עושים פה, שלוקחים באמת סעיף
ולכל אחד יש את הפרמטר שלו, שבחברה הזאת יש, נכון להיום, מחומר ציבורי בלבד, אנליסטים, בטח חלק מכם מעסיקים או עם אנליסטים בעצמם, אז זה המספרים, הם באמת יותר גבוהים משווי החברה כמו שהיא היום, ותפקידנו גם שזה יהיה תמיד עוד יותר. אז זה חשבתי להדגיש גם כן, ולהגיד את זה. טוב, אז רבותיי, אז כפי שראינו, היה לנו באמת רבעון מלא פעילות, מלא עסקאות, ובאמת השוק מעריך את זה ויודע לפרגן לנו, וגם זה בא לידי ביטוי בשווי של החברה. אנחנו נשתדל, ואני מאמין, מקווה גם שנצליח, להשלים את העסקאות שאנחנו נמצאים איתן בצנרת, וברבעון הבא להראות לכם את המשך התנופה של החברה והמשך הפעילות של החברה, ולהמשיך להציף שווי וערכים לבעלי המניות. אז המון תודה לכם, ויש שאלות? בוא תראה. בוא נבדוק אם יש שאלות. איפה זה? וואו, עשה. יש שאלה? מה? שאלה לי, אתה חוזר ואומר בשיחות ועידה כמה נמוך התמחור של החברה לעומת החישוב שלך, למה אתה לא קונה בעצמך מניות? למה החברה לא עושה רכישה עצמית? קודם כל אני אענה על עצמי, שאלה ממש טובה, אבל אני אגיד, אבי קנה הרבה מניות, וגם אני חושב שצריך לקנות מניות, זו התשובה. בוא נגיד שעד השבוע אי אפשר היה לקנות. לגבי החברה, אנחנו חושבים קצת שונה מאחרים לפעמים. רכישה עצמית של חברה, למעשה, אמיתית זה חלוקת דיבידנד. אנחנו מעדיפים לחלק דיבידנדים בצורה טובה ולהגדיל אותם, וכל אחד שמקבל שקל דיבידנד, שיחליט מה לעשות בכסף שלו, ונשמח אם הוא יקנה מניות. לחלק מניות של החברה, בעיניי, זה תרגיל נורא יפה שעושים הרבה, על מנת אולי לחזק את המניה, לחזק את הנייר, להראות שהחברה מאמינה בעצמה. לא, אנחנו מאמינים בעשייה ומאמינים בבעלי המניות שלנו, ונחלק להם דיבידנדים, והם רוצים שיקנו מניות. לקנות לבד זה גם חשבונאית וגם אמיתית, זה כמו לחלק דיבידנד, וניתן את השיקול דעת לעצמם. לגבי עצמי, השאלה נכונה. אז אני, כמו שאיליק אמר, אני כן רוכש, ואני רכשתי לא מעט מניות, גם בבורסה וגם... גם הרבה יותר עשיר ממני. קצת. ואני מן הסתם תחת המגבלות של בעל שליטה, מתי יכול לקנות וכמה יכול לקנות, אז אני משתדל לעשות את זה בצורה נכונה. כפי שאיליק אמר, אנחנו מאמינים שאנחנו נחלק את הכסף לבעלי המניות, ובעלי המניות יחליטו אם הם רוצים לקנות מניות או לא רוצים לקנות מניות, זו זכותם. אנחנו חושבים שנכון הוא לחלק דיבידנדים, ואנחנו חילקנו בשנה האחרונה 70 מיליון שקל דיבידנדים, ואנחנו מאמינים שגם בשנה הבאה נחלק, ומן הסתם מתוך הסכומים האלה, כל אחד יכול להחליט מה הוא עושה, אם לרכוש את המניות שלנו, לרכוש מניות של אחרים. השוק פתוח והיד נטויה. אז המון תודה לכם, ולהתראות ברבעון הבא.